תודה על ההזמנה ותודה לכם שבאתם, ואני מקווה שאני לא אשעמם אתכם. מילה אחת על הכותרת, שאני רואה שהיא לא הכותרת שפרסמנו בפוסטר. הכותרת בפוסטר, Sound for a Silent Movie, זה שם של עבודה שאני אראה אותה בהמשך, מלפני המון שנים. 1986, זה בטח לפני שנולדתי, לא? זה תמיד משונה לי הדבר הזה. אבל אני איכשהו חשבתי קצת לפני ההרצאה הזאת כאן, ומאחר ואתם מעצבים או לומדים עיצוב, אז עשיתי איזה שיפט ואיזשהו שינוי בתכנון ההרצאה, באופן שהוא אולי יהיה יותר רלוונטי ממנו, זאת אומרת איזושהי נקודת כניסה לעבודה שלי, מפרויקט שעשיתי לאחרונה, של שולחנות קפה, שולחנות סלונים. רגע, הנה זה אחד. למה זה מעוות כל כך? ואני בעצם, זה עבודות מהשנה, שנתיים האחרונות, והסיבה שחשבתי שיכול להיות מעניין להתחיל מזה, היא באופן שהעבודות, הקבוצה הזאת של העבודות, בסך הכל עשיתי שישה בינתיים, מתוך סדרה מתוכננת של שמונה, משום שהסדרה הזאת באיזשהו אופן, בצורה ככה כמעט עניין, או אחד העניינים המרכזיים שבה, זה באמת השאלה הזאת, מה ההבדל בין שולחן שעושה פסל, שבדרך כלל לא עושה שולחנות לשימוש, ובין שולחן שעושה מעצב, שמטרת השולחן שלכם הוא שישתו עליו קפה. עכשיו, אני התעקשתי כשעשיתי את הסדרה הזאת, שבאמת אלה שולחנות שאפשר לשים בבית ולשתות אליהם קפה. מה שאנחנו רואים פה זה הראשון שהוא היה במידה מסוימת איזה מין אב טיפוס לקבוצה הזאת. רגע, יש רק שניים, חשבתי שיש יותר, אוקיי. עכשיו, כל שולחן כזה, המידה של כל הסדרה שאני אראה אותה תכף בריצה, המידה היא אחידה. הגובה הוא גובה טיפה יותר מהסטנדרט המקובל על מעצבים היום בעיצוב של שולחנות סלונים, וזה מסיבה פשוטה שכמו שראיתם בראשון, מתחת לכל שולחן כזה מוכנסים שני כיסאות מודבקים, אי אפשר להשתמש בהם, ובעצם מייצרים איזה מין קדימה ואחורה או חוצים את העבודה לשניים, ובתוכם מתרחשת בכל אחד מין סצנה שונה. רגע, אז הנה הנאמבר 2, זה אותו אחד. עכשיו, תחשבו על זה, אני לא יודע אם זה כל כך בולט בצילומים האלה, שמפה נראים לי מעוותים לגמרי, אבל אני מקווה ש... כן, אצלכם זה ייראה יותר בסדר. רגע, אני רק אסגור את הטלפון. ומתחת לכל אחד כזה בעצם יש איזושהי התרחשות. זאת אומרת, בדרך כלל כשאנחנו מדברים על אומנות פלסטית, על פיסול או על ציור, ואפשר לראות כבר לפי שתי הדוגמאות האלה שיש לי עניין בציור. נקודת המוצא שלי מלפני מיליון שנה היא ציור. אני למדתי, אבל התחלתי כצייר. וגם כותרת ההרצאה היא שיעורי ציור, שזה מתייחס לסדרה גדולה של פסלים משנות ה-80 שנקראו שיעורי ציור. אז בואו נמשיך, נראה עוד קצת, זה פרט מתוך זה. זאת אומרת, מה שאתם יכולים לראות מהפרטים זה שבעצם יש התרחשויות, נאמר, מאוד עשירות או עשירות מתחת לשולחן, ומה שהיה מצחיק שהדברים האלה הוצגו זה שאנשים ממש זחלו או התכופפו או התבוננו עליהם בצורה מצחיקה, הייתי אומר. זה אותו אחד. עכשיו, מבחינתי, מאוד חשוב, ואולי כאן אני כבר זורק איזשהו עניין שעושה את אחד ההבדלים בין שולחן של מעצב ושולחן של פסל, או לפחות שלי, זה שמאוד מעניין אותי ההבדל שבין חזית אחת של השולחן וחזיתות אחרות שלו. מטעמי חוסר רצון להיות נודניק, אני לא מראה לכם את הסיבוב המלא, של השולחנות האלה, אבל אפשר להבין שההתרחשויות האלה הן נהיות די מורכבות. עכשיו, למעשה, אה,
בכל אחד מהם, למרות שהסדרה היא סדרה שהמרכיבים של הזהים, בכל אחד מהם יש החלטה ראשונה שונה של הצבע וחלוקת הצבעים של השולחן עצמו, ואחר כך כל המשחק שבפנים, אבל הדבר שקבוע, ואם רואים את הסדרה כולה, רואים שיש שם העניין של וריאטיביות של האופנים שהכיסאות מיוצבים. אני מאוד אשמח אם תשאלו שאלות דרך אגב, כבר בשלבים האלה, שיהיה לנו משהו יותר דומה לשיחה מאשר הרצאה. אבל אפשר לראות כמה דברים שהם קשורים לנושאים שמעסיקים, שאני עוסק בהם בעבודה שלי. בדרך כלל, אולי המרכזי שהכי קל להדגים אותו באמצעות הדבר הזה, זה שאלה של אוריינטציה. זאת אומרת, מה אנחנו רואים שהוא עומד נורמלי על הרצפה, ושהוא מציית לכוח הכובד, ומה עושה כל מיני סלטות. זה אחד. הדבר שני שאפשר לראות כבר בדברים האלה, זה שבתוך כל, מתחת לשולחנות האלה, מתואר או מתפתח עולם שלם. במקרה הזה כאן נכנסים כבר פלקסיגלסים והשתקפויות. אני לא יודע כמה אתם מכירים אומנות. מכירים? אומנות עכשווית, מינימליזם, דונלד ג'אד, זה שם שאומר משהו למישהו פה? אוקיי, אז כי יש פה מערכת שלמה של התכתבויות, כמו שקוראים לזה היום מאז אדם ברוך בעצם, זה כבר הרבה שנים. מה? הדהודים, לא, התכתבויות, זה מונח של אדם ברוך מלפני 20 שנה, 30 שנה. זאת אומרת, התייחסויות לכל מיני מודלים, ומי שמכיר פיסול של דונלד ג'אד, אז בעצם הוא נקודת מוצא מרכזית לשולחנות האלה. זאת אומרת, העבודות שלו, אם מסתכלים עליהם, הקוביות, פלקסיגלס ועץ, הן בעצם מופשטות לגמרי, אבל הן נראות כמו רהיטים, והעבודות שלי האלה, אבל גם אני אראה תכף עבודות משנות ה-70, הן עבודות שעושות איזשהו טוויסט או היפוך, או מסבכות את העניין עם דונלד ג'אד. ואחד הדברים שהוא נניח שערוריה מבחינת דונלד ג'אד, זה הממד של הדימויים שנכנסים פה. יש פה סירות, יש פה כיסאות, יש פה מגנטים, יש כל מיני, יש כתובות שם בחלק מהדברים. זה אותו אחד. אז אם אתם מזהים, למשל, הכתום שרואים כאן הוא בעצם השתקפות במראה שנמצאת פה. זאת אומרת, זה נהיה חלל שאולי בצילום הוא יחסית פשוט, אבל בפועל כשעומדים מול הדבר הזה הוא מאוד מבלבל בהתרחשויות שלו. זאת אומרת, בעצם ברגע שיש השתקפות או מראה וזה מתחת לרצפה והכיסא מתהפך ופעם הוא עומד ככה ופעם הוא עומד ככה והרצפה היא פה והסירה היא בעצם ב-upside down וההשתקפות שלה היא בתוך הרי, זאת אומרת, מתחילות לצוץ שאלות שאני, אם יהיה לנו זמן, נגיע ונדבר עליהן בהמשך, שבעצם מה אני רואה ומאיפה אני רואה. זאת אומרת, השולחן הזה הוא לא שולחן, זאת אומרת, הוא שולחן לקפה, ואני, כמו שאמרתי קודם, אני מאוד רוצה שהוא יהיה בתוך בית, מתוך מחשבה שבעצם הבית, זאת אומרת, נניח הוא בתוך איזשהו סלון, או בתוך דירה, לא יודע, דירה טיפוסית, אולי זה קצת יהיה גדול וכבד עליה, אבל אנשים שקונים את הדברים האלה, יש להם מקום, והם עושים לעצמם פינת ישיבה באיזה חלל שזה בערך הגודל שלו, הכיתה הזאת, או חצי כיתה כזאת. זאת אומרת, אין להם כל כך בעיה עם העניין, ואז חשבתי על סוג המורכבות של החלל שנוצר, נניח במין עבודה כזאת, בין שני הצדדים שהם מאוד שונים אחד מהשני ועם כל ההשתקפויות וכל זה, שבעצם במקום שהשולחן יהיה איזה מין מקום שבבסיסו הוא מקום של יאללה נשב אחרי יום עבודה או נשב עם חברים או נשב עם אהובים או משהו כזה ונשתה קפה וננוח, אז בעצם המקום הזה הוא מקום שחוסר שקט, מקום שמערער את הסולידיות של חדר המגורים או של החלל הביתי, פלוס נניח אם אני לוקח מין דבר כזה, אז בעצם כשזה עומד בתוך חלל נתון, החלל הזה משתקף בפנים. זאת אומרת, כמו שאנחנו מכירים בתור ילדים את העניין הזה שמציצים בארון עם מראה מפה ומראה מפה, והעולם כולו מתערבב ומתבלבל, זה בעצם משהו שבמידה מסוימת קורה פה, והוא קורה מתחת לפני השטח של השולחן. זאת אומרת, כל הסיפור של הקבוצה הזאת, הוא בעצם סיפור של איזה מין מתח בין
בין הביתי ובין משהו שהוא די הפוך לביתי. זאת אומרת, אני לא אוהב את כל המושגים האופנתיים של המאוים וכו' וכו', אבל זה איזשהו מין מתח בין, בין, בין סדר לאי סדר, בין שקט לאי שקט וכו' וכו'. עכשיו, דבר נוסף שאולי אולי הוא רלוונטי פה, בעיניי אותי זה עדיין מעניין הסיפור הזה, כי הפרויקט הזה בעצם התפתח מפרויקט שהתייחס לארכיטקטורה לפני 1997. עשיתי פרויקט באיזה מוזיאון גרמני קטן במסגרת פרויקט בכל האזור של נורס ריין-וסטפליה, שזה 50 עיירות קטנות, לא הערים המרכזיות, זאת אומרת לא דיסלדורף, קלן והדברים האלה, אלא ממש עיירות של 20,000 איש, 15,000 איש. כל מקום כזה בגרמניה יש לו מוזיאון או מתעסקים שם עם אומנות. והם עשו פרויקט שההגדרה שלו הייתה פיסול ציבורי, פיסול קטן בחלל ציבורי. והם פנו להרבה אומנים, רובם לא גרמניים, וביקשו הצעה לאיזה מין, כל אחד, הם עשו את זה בהגרלה דרך אגב, כל אחד קיבל, נבחר בהגרלה, אחרי זה מנהל הפרויקט ששם אני הצגתי גילה לי שהוא דווקא בחר אותי לפני הגרלה, זה היה מאוד נחמד מצידו. והמצחיק בעיירה המגוחכת הזאת זה שנכנסתי לשם, אז הרחוב הראשי זה הרצליה שטרסה, כי המוזיאון הזה הוא מוזיאון תאום והעיר היא עיר תאומה של הרצליה, והמוזיאון, הגן מסביב נראה מכוער כמו הגן פסלים של הרצליה באותם שנים, שהוא טיפה השתפר, אבל בשנות ה-90, אמצע שנות ה-90, זה היה זוועה, מה ששמע היה, לפני התקופה של דליה לוין. וזה היה פשוט דומה, זאת אומרת, אפילו שלא ידעתי שזה שתי ערים תאומות, אמרתי, אוי ואבוי, הרצליה. זה המוזיאון של הרצליה. אבל המוזיאון עצמו, שירח אותי, מוצאו פאבליק פיס. ופאבליק פיס זה איזה מין קונבנציה שאני מאוד לא סובל ולא אוהב, ותמיד חשבתי שהעבודה שלי יש בה משהו שמאוד מנוגד לעניין הזה של הפאבליק, ואני אדבר בסוף, אם נגיע לזה, לעבודה שעשיתי בבנק הבינלאומי בתל אביב, שאולי אתם מכירים, יש דורות רוטשילד על הקיר שמה, איך הסתבכתי או התמודדתי עם השאלה הזאת של סוג האקספיריאנס שאני מעוניין בו בעבודה, שאני קצת רומז אליו בשולחנות האלה. זאת אומרת, של משהו שנראה לכאורה פשוט, ובעצם יוצר מהלך מסובך שדורש מהצופה השתתפות פעילה. אתה צריך להסתובב סביב זה ולהסתכל ולהשוות. זאת אומרת, אתה לא צריך, רק אם אתה רוצה, אתה עושה את זה. אבל אם אתה מתעניין, אתה מוצא את עצמך אקטיבי בעניין הזה. ואני תמיד חשבתי על העבודות האלה שיש בהם איזה מימד, או על עבודות שלי בכלל, שיש בהם איזה מין מימד שהמורכבות והמסובכות והאושר והמון המון סיפורים שנכנסים לתוך דבר אחד, הם באיזשהו מידה פועלים, נגיד מבחינה פוליטית או אתית, כהתנגדות לספיד של הקליטה שלנו היום. זאת אומרת, התרבות שלנו והכלכלה בנויה על זה שאנחנו צריכים הכל במהירות, יש פרסום, אנחנו מכירים את זה, חבל לבזבז איזה אנרגיה על הדיבור הזה, אבל כאילו מה שאני מבקש בעבודות, בטח בעבודות הגדולות יותר, זה השתהות. זאת אומרת שמישהו יסתכל על פסל כמו שהוא מקשיב למוסיקה, או כמו שהוא קורא ספר, שזה דברים שהם, אני יכול לקשור אותם במידה מסוימת של לעשות שולחן כמו מעצב או זה. זאת אומרת שהסיפור הזה של להתערבב עם עם מדיות או עם דיסציפלינות אחרות, הוא מנהג מגונה ידוע שלי. זאת אומרת, ובעיקרון, גם אם אני רוצה לסבך את זה לאלה שקצת מכירים תיאוריה של מינימליזם ושל אמנות מושגית ושל מודרניזם וכו' וכו', איזה מין משהו שמתנגד לרדוקטיביות, שמתנגד למהירות ושמתנגד ל-less is more, או הצורה המדויקת תביא לנו את הגאולה. אוקיי, שאלות עד כאן אם יש? רגע, למה סיפרתי על גרמניה? חכו, המחשבה שלי רצה. בקיצור, הסתובבתי שם בהרצליה דלגרמניה, והראו לי את כל הכיכרות ואת המבנים הציבוריים שהיו מכוערים ברמות, ובסוף
כשהמנהל מוזיאון מתייאש לגמרי, הוא אומר לי, תשמע, שליש מהאוסף של המוזיאון נמצא בבית החולים של העיר. פרסלסוס קליניק. פרסלסוס זה האיש שהמציא את מושג הבית חולים באירופה במאה ה-18, משהו כזה. שם, בעיירה הקטנה הזאת, יש בית חולים על שמו, ואני באמת נכנס למוזיאון, והאמת זה פרויקט מדהים, ואפילו מרגש. זאת אומרת שבתוך, והבית חולים ממש מתנהג כמו חצי מוזיאון. זאת אומרת, הם יכולים לקחת איזה לובי גדול, להעמיד עבודה של איזה אומן צעיר, לשים קיר זכוכית מסביב, ואתה רואה אומנות. או להזמין אומנים לעשות חלונות, ויטראז'ים, והם גם פועלים להצלה של יצירות אומנות במבנים ציבוריים, שנניח נבנו בשנות ה-50, כל מיני מוזייקות ופסיפסים וכאלה, כשבנו את גרמניה אחרי המלחמה, ועכשיו הורסים ומשפצים וכו' וכו'. אז הם ממש יכולים להעביר מוזייקה עם ערך לשם. ומצאתי שם גם בין היתר כמה עבודות נהדרות, למשל של המורה של בויס, ג'וזף בויס, מי שמכיר את השם, עבודות נפלאות. פשוט בלי לדעת מי זה ומה זה, שם שלא שמעתי בחיים, פתאום אתה רואה עבודה נהדרת, אתה אומר, מה זה? אומר לי, זה המורה של בויס. תרנגול מצופה בפסיפס מזהב, אבני זהב קטנטנות כאלה, קרמיקון. אחלה פסל. אבל בכל אופן, שם, בבית חולים, כשהסתובבתי, מצאתי פתאום, ראיתי מין דגם ארכיטקטוני של כל הקומפלקס הארכיטקטוני של הבית חולים, כמו שהיום ארכיטקטים עושים, מעצים קטנים, מכוניות, עם כל הפיצ'יפקס של ארכיטקטים בשביל להראות את הבניין, והשולחן בערך בגובה, אני יודע מה, 70, משהו כזה, די גדול, 1.40 מטר על 1.40 מטר, אמרתי לו, וואלה, מצאתי את הפאבליק ספייס, אני מתחת לשולחן. ושם עשיתי להם באמת עבודה, מאוד מאוד מורכבת, הכנסתי מדף, שכחתי לשים אותה פה, היה צריך לשים את זה מבחינה דידקטית, אבל תבינו לפי התיאור. היה כאילו פה משטח, ובתוכו היה איזה מין מערך פיסולי מאוד מאוד מסובך ומורכב. הם קנו את העבודה, ואני מאוד שמחתי, ואז בא אליי מי שיזם את הפרויקט הזה, שזה מישהו שעובד בתל אביב, לושי, אומנות ופרויקטים, שהוא עושה פרויקטים ספציפיים אומנים, מין הפקות, מין סדרות, שמה שהאיש הזה מתעקש אליו כל הזמן, זה חייב להיות משהו שהוא חורג מהעבודה הרגילה שלך. זאת אומרת, אל תביא לי עבודה רגילה 8 פעמים. Editions זה דבר כמו בהדפסים, זאת אומרת, במידה מסוימת קצת דומה אולי לדברים שאתם מכירים, זאת אומרת, שעושים סדרה של עבודות זהות, ומוכרים אותם במחירים יותר זולים בדרך כלל מהמחיר הרגיל. אבל אצלו זה לא בדיוק סדרות כאלה שאותו דבר כל דבר, אלא כל אחד עושה עבודה אחרת. אגב, עכשיו הוא עשה פרויקט מאוד יפה עם איזה אמן גרמני, שהוא איזה כוכב צעיר. זהו, אז הוא בא אליי אותו לושי ואומר, אנחנו נו, ועד ב-1999 או 2000, אני אומר לו, לושי, נעשה שולחן קפה. וזה נמשך המון שנים, ואחת הסיבות שזה נמשך המון שנים, זה שבשלב מסוים הבנתי שאם אני שם מדף, ואני מכיר את הקליינטים הישראלים, יהיו שם פיצוחים, יהיו שם עיתונים, יהיו שם ספרים ויהיו שם רגליים של המשפחה, והאמנות שם לא תחזיק מעמד, ולא ידעתי איך לפתור את זה הרבה זמן. עד שעליתי על המחשבה הזאת של כיסאות הפוכים, אחרי אין סוף איומים שלו, שהוא היה בא ואומר, אנחנו מזלחה שאנחנו חברים, אחרת הייתי מעיף אותך כבר מכל המדרגות עם הפרויקט הזה. אבל אז פתאום הוא מחר כזה, הוא עושה פריסייל. זאת אומרת, לפני שבכלל אמרתי לו, יאללה, נתחיל לעבוד על זה, הוא כבר מחר אחד. ואז אמרתי, השתגעת, מה אם זה לא יצליח ולא יצא כלום? וזה אמרתי, נמכור לו משהו אחר, ניתן משהו אחר לבן אדם. והכריח אותי לעשות את זה, אבל האמת שאני מאוד שמח שעשיתי את זה, כי באמת העבודה הזאת באיזשהו אופן עקרוני חורגת מהעבודה הרגילה שלי, ואני אראה לכם אולי קצת ממה התחלתי. כמה, אני כבר בטח גומר את הזמן, לא? דנה. טוב. בקיצור, התחלה שלי בעצם היא מציור. הפלטה הזאת, אני מראה לכם רק עם דוגמה אחת. זאת אומרת, ברור שבעיני כולכם זה לא נראה כמו ציור, כי באמת הציורים שלי בשלב מאוד מוקדם, אני כל הזמן אומר, למדתי בסימן שאלה, אני עבדתי במשך שנה אחת בתור מין תלמיד פרטי אצל רפי לוי בבית. זאת אומרת, רפי לוי היה בשנת 69, כשאני סיימתי את הצבא, 70, היה לי
ברור לגמרי שהוא הצייר הכי מעניין בישראל, וגם התחלתי לשים לב שיצאו כמה בוגרים צעירים שלמדו איתו, יאיר גרבוז, יוכבד ויינפלד וכאלה, שהיו סיפור אחר לגמרי ממה שיצא באותו זמן מבתי ספר אחרים. והגעתי איכשהו אליו ועבדתי איתו איזה שנה, אבל אצלו מה שקיבלתי ממנו זה הדיקטים, כי אצל רפי ציירו על דיקטים, ומה שעניין אותי בדיקטים זאת אומרת, במסר הזה של רפי, שתעבדו על דיקטים כחבל בזבז כסף על קנבס, זה בעצם היה העיקרון. ואני לא רוצה להיכנס פה לנוסטלגיה, אבל באמת כל פעם כשמספרים את זה, אתם פשוט, זה קשה להאמין איזה הבדל כלכלי, תרבותי, שלא לדבר על פוליטי, היה בין 1970, יש, בין 1970 להיום. זאת אומרת, איזה עולם מושגים אנחנו אז פעלנו ומה... אני יודע מה, לקנות צבע שמן בשופרת זה היה איזה דבר שהיו מייבאים מהולנד והיה עולה כמו אני יודע מה, 200 שקל היום. זה היה מטורף, אנשים צעירים לא יכלו לעבוד עם זה, ורפי בגלל זה נהיה לאיזה מין גורו כזה שהחבר'ה צעירים הבינו משהו משחרר מאוד, תעבדו על קרטונים, תעבדו על דיקטים, תעבדו על מה שאתם רוצים, ולא צריך את כל השטויות האלה של הרומנטיקה של צייר, יש מספיק מה ללמוד לפני זה. מבחינתי, מה שהיה מעניין ברפי, מעבר לכל מיני דברים אחרים, היה אחד, באמת, אדיקט בתור מצע, אבל בעיקר אדיקט כי אני יכול לעשות לו כל מיני דברים. אני יכול לחתוך אותו, אני יכול לנסר אותו, אני יכול לעשות בוחורים וכו' וכו'. ואדיקט בעצם, אני מהר, כשהייתי אצל רפי ציירתי על אדיקט, לא אני אכנס כרגע למה ציירתי וזה ואיך עבדתי, אבל מהר מאוד, זה הפך למין מונוכרומים, זאת אומרת למשטחים של צבע אחד. ועוד דבר שחשוב להבין אותו, זה היה רגע של אומנות מושגית ושל מינימליזם. זאת אומרת שהשאלה העיקרית שהעסיקה אותי ואת האנשים שסביבי, אני יודע רק לזרוק שמות שתבינו את ההקשרים, זה תמר גטר, מיכל נאמן, אפרת נתן, דגנית ברס, מי שקצת מכיר אומנות צריך להכיר את השמות האלה. נשים משום מה כולם. שהם היו מה שאחרי זה שרה ברייטברג קראה לו כוח רפי, שאני למזלי התחמקתי מהכוח הזה בשלב מאוד מוקדם, לא יכולתי לסבול את הקריזמה הזאת שלו ואת הניהול שהוא מנהל את החבר'ה הצעירים. אבל בקיצור, מה שבעצם זזתי אליו היה לחשוב על הציור בתור אובייקט. זאת אומרת שעצם זה שאתה לוקח בד, והבד הזה לא משנה מה מצויר עליו, אבל הוא תלוי על הקיר, השאלה מבחינתי הייתה, ואיך הוא תלוי, ולמה הוא תלוי, ומה פתאום הוא תלוי, ומי צריך אותו בכלל שם. זאת אומרת, מין שאלות הכי בסיסיות, אבל לא, אני לא, לא, שלא תחשבו שאני איזה גאון שפתאום חשב כל מיני שאלות כאלה מוזרות, אבל באופן בסיסי זה היה רגע שאומנים ואומנות שאלו את עצמם את השאלות הכי בסיסיות. זאת אומרת, השאלה כאילו הייתה לא האם זה יפה או לא יפה, אלא האם זה מעניין או לא מעניין, או מה זה אומר. זאת אומרת, מין מסורת דושמפית כזאת, שאומנות מושגית באמת הייתה במרכזה, ואז לכן השאלות היו, והעובדה הזאת, שמתי אותה רק להדגים כמה דברים. אחד, את ההקשר של הציור, וברגע שחשבתי על הציור, ולצורך העניין אני שם הציור במרכאות, כשחשבתי על הציור, אז הציור היה בסופו של דבר, אם אני מנסה להגדיר מה זה ציור, זה משטח שיש עליו צבע והוא על הקיר. זה הכל. עכשיו, מה הצבע הזה עושה, ואם זה יפה או לא יפה, או מצויר שם פרחים, או ילדים, או נוף, או שאני יודע מה, זה בכלל לא קשור כבר להגדרה מה זה ציור. ציור זה צבע על משטח, על קיר, נקודה. וזה העניין של העבודות האלה. עכשיו, אני מביא פה רק דוגמה אחת, קצת מצ'וקמקת, אבל זה הצילום הכי טוב שהצלחתי לחלץ מפילמים מסכנים שצילמתי אז בשנת 70. ואז נניח בשאלה הזאת של איך זה תלוי, אז אתם רואים, זה תלוי כאילו עם החוטי ברזל, ויש שני תומכים שבעצם לא תומכים, והכל מתפרק. הבלגן מסביב זה פשוט מצולם בסטודיו, הדבר הזה בכלל לא הוצג. ומהר מאוד המשטחים האלה הלבנים, מה שפה זה עדיין ציור, ואני מתעסק באיך זה נתמך, הפכו לאיזה מין יחידות שהתחלתי... לשאול רגע, ומה קורה אם הציור ירד מהקיר לרצפה, אם הוא ייפול. זאת אומרת, האם כשהוא נמצא על הקיר,
או בחיבור של הקיר לרצפה, או על הרצפה, אם זה עדיין ציור, או שזה מתחיל להיות משהו אחר. והאתיקה של העבודה, אתם יכולים לראות שזה דיקטים שהיום אי אפשר כבר למצוא, ששלושה מילימטר, שהם מתנהגים כמעט כמו בד של ציור, זאת אומרת, הם רפואיים לגמרי. אני זוכר שבעצם כשהצגתי את העבודה הזאת, או אולי את זאת, בגלרת הקיבוץ ב-74, פעם ראשונה קיימתי שיחה עם סורט אוף קהל, שבאו לשאול. חברים שלי מהקיבוץ שעזבתי, באו לראות את התערוכה, שהם לא הבינו כמובן כלום מה אני עושה, והייתי צריך להסביר להם מה זה. ואני זוכר, עמדנו ליד האובייקט הזה, ואמרתי להם, תקשיבו. עכשיו, גם צריך להבין, היום, נניח שאני חושב על תלמידים שלי בבצלאל, או בכלל הדיון שמתקיים בבתי ספר לאומנות, אז תלמידים, שנה ב' הם כבר מאוד מאוד מתוחכמים, הם יודעים היסטוריה, וכבר פמפמנו להם את כל מה שצריך לפמפם בראש. אז זה היה שדה בור. זאת אומרת, פשוט לא הייתה שום טרמינולוגיה, קושי הגיעו מגזינים או ספרים, כל הסיפור שהיום אתם נכנסים לאינטרנט ויודעים מה קרה בעוד דקה בכל מקום בעולם לא היה קיים, ובעצם לא הייתה, לי לא הייתה טרמינולוגיה מתאימה לדבר על הדברים האלה, אבל אני זוכר שדיברתי איתם על כמה דברים. אמרתי להם, תקשיבו, אני חושב על פסלים שאני אוהב בישראל של אותם שנים, נניח על יחיאל שמי שהייתה לו אז אנדרטה גדולה בכניסה לשדה התעופה, מה שהיום טרמינל אחד. אני חושב על תום ארקין, שהיה אז, זה היה עוד השנים הטובות שלו. זאת אומרת, אני בתור ילד וחייל, אני זוכר, הייתי רץ לראות את הארוחות שלו, הוא עשה אחלה עבודות מנירוסטה, מאוד מאוד יפות. אחרי זה הוא קצת נהיה גם צרה וגם פחות טוב לדעתי, אבל הפיסול המוקדם שלו, ובטח המאוד מוקדם שלו, הוא מאוד מאוד חשוב בארץ. ולי היה כבוד גדול אליו באותם שנים. ובקיצור, אמרתי להם, תקשיבו, אני יכול להגיד לכם דבר אחד, כל המושגים שתקפים לגבי הפיסול שלהם, לא תקפים לגבי הפיסול, לגבי הדברים האלה, אפילו לא קראתי איזה פיסול. למשל, הדרישה הבסיסית של פסל קלאסי כזה של פיסול ישראלי זה שבדרך כלל זה היה מברזל, על פי רוב זה היה איזה משהו בשביל מלחמות, זאת אומרת איזה אנדרטה או משהו שבעצם משתתף בבניית הנרטיב הציוני, זאת אומרת באיזשהו אופן משרת את הסיפור שלנו או שייך לדיון הזה, וזה חזק. זאת אומרת, אתה נותן בתום ארקין מכה, אתה יוצא עם חבורה. פה אם אתה נותן נגיעה, זה נופל. וג', פתאום יש לך מיטה. או, זאת אומרת, העניין שלי הוא הציור, ולהרים את הציור, ולעשות כל מיני פעולות עם הציור. אבל בסופו, נניח אלה, שני ציורים נשענים על פינת כיסא, אבל בסופו של דבר יש לך בעצם, זאת אומרת, מבחינתי היה איזשהו דיון מופשט, קונספטואלי, אם אתם רוצים, מה אפשר לעשות עם ציור, או איך ציור מוצא לעצמו מקום בעולם. ובפועל, בעצם פתאום צצו דימויים. עכשיו, במקום הזה שצצו דימויים, שוב, לא ידעתי לבנות תיאוריה סביב העניין הזה, אבל הייתה לי אינטואיציה מאוד מאוד ברורה שזה מקום נורא מעניין. זאת אומרת, איך אתה לוקח, נניח, פלטות כאלה של, אין לי פה לצערי ארטיקולציות של הדבר הזה, אבל לרוב הגדול, משקיעה מבחינתי, שוב פה מבחינה דידקטית, היה צריך שיהיה פה איזשהו דימוי מופשט, אבל רובם היו אבסטרקטיים, ופתאום, בהזזה קטנה של דבר, יצא דימוי. כאילו נניח יש לנו אותיות, ואנחנו לוקחים את האותיות, מסדרים אותן בשבצנע, בהרכב מסוים, אז זה דבר מופשט לגמרי, עם צליל, ופתאום זה אומר מיטה, או זה אומר אלונקה, או זה אומר חתול, לא יודע מה. אז המקום הזה שדימוי מתקיים בין החקירה הפורמלית, החומרית, מושג שהיה מאוד מאוד חשוב באותו זמן לי ולאחרים, היה מושג של כנות כלפי החומר, truth to material, זאת אומרת שבעצם העבודה הזאת אפשר לחשוב עליה במסגרת מונחים של פוסט-מינימליזם,
שבעצם מה שמוביל את ההתפתחות של העבודה זה מין חקירה של האפשרויות החומריות של החומר. נניח פה, לוקח פלטה כזאת, משאין אותה בין שתי נקודות, איך זה שוקע? זה עבודה, אוקיי? או זה כאילו הלוגיקה של הרגע הזה באומנות, לא רק בארץ, באמריקה, באירופה, בכל מקום. נקודה שכאילו הייתה לי ברורה בשלב הזה שאני מתאר כאילו את השיחה הזאת על אני נגד תומרקין ושמי, היא נוספת. בדרך כלל בתיאור של גניאולוגיה של אומנות ישראלית או תרבות ישראלית, תמיד מבלבלים את המוח עם רפי לוי למד מאביב האורי שלמדה מאריה ארוך, והוא השפיע על מיכל נאמן והשפיע על יהודית לוין, ויש כאילו שושלות יוחסין. אני באבונותיי כבר ב-1970 אמרתי, חבר'ה, אל תבלבלו את המוח. כי התחלתי לראות מגזינים, ראיתי נניח ארט פורום, שזה המגזין החשוב עד עצם היום הזה, באותם שנים הוא היה נהדר, וראיתי את דונלד ג'אד, וראיתי את צול לויט, וראיתי את ריצ'רד סרה, וראיתי, קיצור, אמרתי, וואלה, הם הרבה יותר מעניינים מתומרקין ומרפי ומכל החברים. זאת אומרת, בעצם הטענה שלי שבתיאור של תרבות ישראלית יש איזשהו מכה שבאה מהאקדמיות, מהאוניברסיטאות, אני לא יודע מי, כאלה שלמדו היסטוריה באופן שמלמדים היסטוריה, ושהם לא מבינים שמ-1970 בטוח, ואולי אפילו קצת לפני זה, בעצם נקודת ההתייחסות העיקרית של אנשים אינטליגנטיים הייתה לא בדיוק השכן עם התחתונים שנמצא פה, אלא אולי מישהו אחר שמעניין אותך ואתה רוצה לדבר איתו. היום כמובן זה הרבה יותר קיצוני הדבר הזה, אבל עדיין ממשיכים לספר פה, הוא השפיע על זה והוא השפיע על זה, כאילו שאנשים עיוורים והם לא רואים עוד מיליון אנשים ששייכים למשפחה שלהם, מבחינת העניין האמנותי, בגרמניה, באמריקה, בצרפת ואיפה שאתם רוצים. טוב, אני קופץ פה ל-84, אמצע שנות ה-80, אני עושה כזה מין דילוג היסטרי, אבל אני אגיד איזה מין דבר כזה, ככה כדי שנוכל לרוץ ו... במילא אני רואה שכבר... בעצם לקראת סוף שנות ה-80, אני ב-79-80 הייתי בניו יורק, וזה היה רגע חשוב, כי הוא רגע שמבחינה של אומנות אמריקאית, ממש ביום אחד הפסיקו להתעניין באמנים מינימליסטיים, נניח בריצ'רד סרה ובסול לויט ובאנשים מהסוג הזה, והתרגשו מקיט הרינג. אני זוכר באופן אישי פגישה שהיה ריצ'רד סרה בצלל, ושאני חזרתי מניו יורק, זה היה נדמה לי ב-81 או 2, משהו כזה, וסיפרתי על הפתיחה של קיט הרינג, שעומדים תורים של אנשים, ושהוא כל יום בצהריים בא עם הרימות של ניירות שהוא עשה רישומים באותו יום, ובצ'יק מוכרים את זה לאנשים שעומדים בתור, וכשיש לו פתיחה, אז ערוץ 2 של ניו יורק של אותו זמן, נניח ה-CBS, בפתיח של מהדורת החדשות, מספר, היום הייתה פתיחה של אמן צעיר שמכרו ב-$300,000. היום זה בדיחה, זה מעט כסף, אבל אז זה היה סנסציה, כן? כי זה בבת אחת היה ברור שהעולם השתנה. או שהעולם האומנות השתנה. זה ששכחו מקיט הרינג היום וחוזרים לאנשים האלה, זה סיפור אחר. ההיסטוריה יש לה גלים, אבל היה איזה רגע שבאמת היה ברור שיש איזה משבר מהותי במחשבה המינימליסטית, במקום שממנו אני התחלתי, והאמת שכשאני מסתכל על המהלכים שלי, אז בערך מ-75 או משהו כזה, מתחיל שם איזה איש שקט שמכניס למשל סיפורים, שנכנס סיפור שלהם של מורכבות, של מסובכות, של הכפלות, של דימויי ראי ושל עבודות שהן מאוד מאוד מסובכות. הייתי אומר שבמידה מסוימת, אם אני בלי להראות, אומר העבודה שאתם יכולים לראות בבנק, או עבודה שתהיה בעוד שבועיים באוסף חדש שמוזיאון תל אביב מעלה, עשיתי סדרה גדולה שנקראת הנרקיסים, שהיא בעצם סדרה של פסלים ממקלות, אבל מאוד מאוד מסובכים, של דבר קורה פה ודבר קורה פה, וצופה יוצא מבולבל מזה. ובאמצע שנות ה-80 נכנסתי לצבע. זאת אומרת, צבע שלא היה אצלי בעצם מאז שלמדתי אצל רפי, שאז הייתי מאוד צבעוני,
פתאום חזר, ו... אוקיי, נעשה את זה קצר. בקיצור, בשנת 84 הייתה סדרה של עבודות שרצה מהרצפה חזרה לקיר, למקום של הציור, או שהתפתחה בין הקיר והרצפה. זו אחת מהן, היא נקראת הדובה הגדולה עם ליקוי. היא התחילה אצלי בבית, התחילה מזה שלקחתי לילדים שלי את הכיסאות, ואחרי זה אספתי עוד כיסאות, ואחרי זה לא רציתי שיהיו רק כיסאות של ילדים, אז התחילו להיות שם כל מיני כיסאות אחרים. והתחיל להיות איזה מין דבר שנהפך בהמשך לאיזשהו כלי שאני עובד איתו הרבה, גם בשולחנות שהראיתי עכשיו. למשל, שאלה של קנה מידה. זאת אומרת, שיש מיניאטורה בתוך הפסל, ויש דברים בגודל אמיתי, ויש דברים לפעמים יותר מגודל אמיתי. מילים אחרות, כשאתה עומד על יד שלושה, סתם, באופן סכמטי, שלושה דברים כאלה, ואתה רואה אחד קרוב אליך וקטן, ואחד רחוק ממך וגדול, אז ההנחה הבסיסית של פרספקטיבה יכולה להתבלבל. זאת אומרת, אתה אומר, רגע, אולי מה שאני רואה קטן, זה בגלל שהוא רחוק. או אולי אני רואה קטן כי הוא קטן, אבל כל הסיפור של הריבוי יכול לסבך את העניינים. דבר שני, באמת העניין של הרצפה קיר. זאת אומרת, כשאנחנו על הרצפה, אנחנו יודעים איך הגרביטציה פועלת פה. כשזה על הקיר, בעצם אפשר לחשוב על זה כאילו הקיר התקפל, או הרצפה טיפסה על הקיר. זאת אומרת, בעצם אם אני מסתכל כרגע רק על הקיר, ואני חושב שהוא רצפה, אז יכול להיות שאני עצמי נמצא פה ומסתכל כלפי מטה. זאת אומרת, שאני עושה איזה סלטה בעצמי. זאת אומרת, בעצם במידה רבה מאוד, העבודות, מה זה פה בצד? לחצתי על משהו שעשו. איך מעיפים את זה? במידה רבה מאוד, העבודות התחילו להיות מין עבודות ספקטקולריות. אם אפשר להגיד את זה, פה זה מצולם נורא מרחוק, אבל בעצם כשאתה עומד בתוך חדר, זה בערך כפול מהגובה שלך, הן גדולות. ואתה במידה מסוימת כאילו נשאב לתוך איזה מין מערכת שהעין, מבט אחד לא יכול להתיר אותה. אז אני אראה את העבודה הזאת שנקראת Sound for a Silent Movie, זה שם ההרצאה שאמרנו, ואני אגיד אולי איזה מילה על ה-Silent Movie הזה. זה בעצם קשור לסוג הניסיון שאני זוכר בתור ילד. אני אספר את הסיפור, כי הוא סיפור נחמד, והוא יכול להסביר משהו ביחס לבנייה של הנרטיביות בתוך העבודות האלה. הייתי ילד בקיבוץ, ואז לא היה בארץ, שתבינו רק איפה אנחנו, איזה מין עולם זה היה, לא היה דבר כזה שיש סאב-טייטלס בסרט למטה. היה בצד, סרטון שמישהו היה יושב ומגלגל אותו, שבו בכתב יד היה כתוב הדיאלוג או הטקסטים שאנשים מדברים בסרט. עכשיו, מה שמתבקש בשביל זה, זה שמי שמגלגל את זה יבין מה הולך בסרט. אני הייתי בקיבוץ של פולנים, והייתה אישה אחת מדרום דרום אפריקה שהבינה אנגלית, אבל אני חושב שהיא לא כך הקשיבה, היא נרדמה באמצע. ופחות או יותר לא היה אף פעם קשר בין הטקסט שרץ משמאל ובין התמונות והסיפור שאתה רואה. ומילים אחרות, בתור ילד ישבת והיית צריך להמציא לעצמך את הסיפור של מה שאתה רואה. מבחינתי זה איזה מין מטאפורה על האופן שבו אובייקטים יכולים לדבר או לספר לנו סיפורים. זאת אומרת, ברגע שיש לנו מערך שהוא מורכב והוא דורש זמן לפענוח, זאת אומרת, במובן הזה גם כן איזשהו רמז לעניין של המובי, זאת אומרת, של דבר שהוא, מה שאמרתי קודם, כמו לשמוע מוזיקה, כמו לספר סיפור, בלה בלה בלה. ובעצם, במידה מסוימת, הצופה מוזמן לפרש כל הזמן את הדברים באופנים משתנים, על פי מה שהוא מתפקס עליו. עכשיו, הפעולה הזאת של ההתפקסות היא מרכזית, בגלל הקטן גדול. זאת אומרת, כי כשאתה עומד מול הדבר הזה, אז אולי נניח תמונה כזאת יכולה לתת איזושהי תחושה של של הסוג המפגש עם העבודה, אתה רואה משהו מלא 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 בפרטים, איזה מין עודפות של פרטים, שאתה לא יכול להכיל אותם או לקלוט אותם במבט אחד, שזה מי שקצת מכיר תיאוריה של מינימליזם, או בכלל מודרניזם, זה בכלל הפררקוויזיט של לעשות עבודה. זאת אומרת, קודם כל שמיד נראה מה שלפנינו. ופה זה ממש ההיפוך. זאת אומרת, שמיד לא נראה. זאת אומרת, שרק, ושהעבודה תיראה כמו הרימה,
עם המון המון דברים, ואתה מוזמן, אם אתה רוצה, להסתכל על זה ולקרוא ולהמציא לעצמך סיפורים, או לך הביתה. זאת אומרת, אני לא חייב שזה ימצא חן בעיניך, אבל אם אתה רוצה להסתכל, אז בבקשה, תעשה מאמץ או תסתכל. עכשיו, בין היתר, יש כאן גם איזו טענה מובלעת שעל פי רוב, אני אולי אספר עוד סיפור, ככה בשביל שיהיה נחמד, ביחס לפיתוח של הרעיונות האלה. כשהייתי בניו יורק בשנות ה-80, בא אליי לסטודיו מישהו שהיה מבקר אומנות מאוד נחשב בניו יורק, רוברט פינקוס וויטן, מישהו שהתעניין מאוד באומנות ישראלית. הטענה שלו הייתה שבראשית שנות ה-70, הדברים היותר מעניינים בניו יורק, הייתה התפתחות מקבילה שלהם בישראל, באומנות כזאת של פוסט-מינימליזם, קופרמן עניין אותו, נוישטיין, בני אפרת ואחרים, פנחס כהן גם. ואני כאילו הייתי שייך לאנשים האלה שעניינו אותו, והוא בא לסטודיו. אחרי שהייתי איזה חצי שנה או משהו כזה, על מלגה של קרן תרבות אמריקה ישראל שם, והוא אומר לי, נו, נחום, עכשיו, אחרי חצי שנה שאתה בניו יורק, מה דעתך על אמנות אמריקאית? עכשיו, אני אז הצגתי הרבה בגרמניה, ובאמת זה היה עניין בשבילי, ההבדל בין החוויה של לראות אמנות באירופה, אמנות אירופית ואמנות אמריקאית. והתחלתי לדבר איתו על משהו שאני חושב שהוא בעייתי, אולי הוא איכות, אבל הוא בעיניי איכות בעייתית באומנות אמריקאית, וזה המיודיות שלה. זאת אומרת, העובדה שהעבודה בנויה ככה, שלצופה אין זמן. זאת אומרת, אתה רואה את הציור כמו שאתה רואה פרסומת או פוסטר, אתה צריך מיד לקלוט במה מדובר. והיום זה טיפה שונה, אבל מי מכם שנניח מסתובב בצ'לסי, באזור הגלריות, פעם זה היה בסוהו, ובסוהו הגלריות היו בתוך בתים, בתוך בניינים של 3 קומות, 4 קומות, היית נכנס לבניין ומתחיל לעבור מדלת לדלת, ובעצם אם אתה צופה מיומן, אתה יודע שאתה מציץ מהדלת, אומר, מעניין? וואלה, אני אכנס. לא מעניין? קדימה, כמו שאנחנו הולכים במול, בחנויות בגדים, אני יודע מה. זאת אומרת, הכל בנוי על זה שאו שמיד זה מדבר אליך, או שאין על מה לדבר ואתה הולך הלאה. ואז התגובה שלו הייתה, אוי נחום, you are so naive. אני צריך שנייה אחת בשביל להבין כל מה שיש לאמן להגיד, ועוד 2 שניות בשביל לכתוב את המאמר עליו. זאת אומרת, ייקח לי קצת זמן לכתוב, אבל אני יודע בדיוק מה יש לכתוב ומה הנושא. אמרתי לו, שמה, you are lucky. אני טמבל מישראל, מהקיבוץ, מאיפה שאתה רוצה, אני לא, הראש שלי לא מבין דברים כאלה. וכמה חודשים אחרי זה הוא נכנס לתוך תערוכה שלי שהייתה כבר סוג הדברים המסובכים, מין לברינט כזה בין 2 חדרים בתוך גלריה בניו יורק, והיה שם בפתיחה, והוא הסתובב והסתובב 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 והסתובב, ובשלב מסוים ביושו הוא ביקש מאחת האמניות האמריקאיות שהיו שם, מרי, what's going on? אז היא אומרת לו, מה אתה לא רואה? חדר בית הוא mirror image של חדר א' בדיספלייסמנט, זאת אומרת, זה מין הסתה. ואז הוא אומר, וואו, פנטסטיק, ומיד הזמין אותי לעשות תערוכה אצלו, כי תוך שנייה היה לו כבר את הטקסט ואת המאמר, הזמין אותי לעשות תערוכה באיזשהו מקום שהוא ניהל, ובעיניי זה היה סימן שנכשלתי. זאת אומרת, שבעצם מה שאני מנסה לעשות, לייצר סיטואציה פיסולית או סיטואציה בחלל, שאי אפשר לנסח אותה באיזשהו משפט קונספטואלי אחד, פשוט ומהיר, בעצם ברגע שנתנו לו את הנוסחה, אז כבר לא מעניין אותו להסתכל. ואני רוצה שהוא לא, שלייצר מצב שהוא יהיה חייב להמשיך ולהסתכל. זאת אומרת, שהעבודה לא תיפטר, שהעבודה לא תהיה כזאת שאנחנו יכולים לנסח את כל המרכיבים שלה במשפט אחד פשוט. זאת אומרת שהיא מכה שפה והיא מכה את הזיכרון. זאת אומרת, יותר ממה שאפשר לזכור, אני גם לא זוכר את הסידור של העבודות, יש לי שיטות שלמות איך לסדר אותן, ואני רוצה שהיא תהיה כזאת שאי אפשר יהיה לספר למישהו בטלפון, ראיתי עבודה של נחום, וזה 1, 2, 3. נניח, כמו שמתארים, עבודה של דונלד ג'אד, ראיתי עבודה של דונלד ג'אד, 5 קוביות, ירוקות כמו קרייזלר מודל 65 שהיה בסרט זה וזה. ואפשר ככה להבין, מי שמכיר את ג'אד, יגידו לי את זה, אני יודע. עכשיו, זה גם ההישג של ג'אד, דרך אגב. זה ההישג הגדול שלו, שאפשר באמצעות קונספט
באמצעות משפט, באמצעות מילה, רעיון, לעשות פסל. אתה אומר משהו כמו שאלוהים ברא את העולם. באמצעות מילה אתה בורא פסל, אוקיי? ואני רוצה, אני לא, זאת אומרת, אני לא אגיד שאני לא מאמין בזה, אני אמרתי הרבה פעמים לאנשים, אני הייתי מת להיות דונלד ג'אד. אבל א', דונלד ג'אד עושה את הג'וב הזה פנטסי, וב', משום מה זה אף פעם לא מספק אותי, או אני לא רגוע עם הדברים האלה. אוקיי, אז הדברים האלה זה הסדרה של השיעורי ציור, שאני אולי אגיד איזה מילה, מאיפה אני מגיע לזה. זאת אומרת, אחרי שעשיתי את זה, זה היה הייתה תערוכה של כמה כאלה במוזיאון ישראל. אני חייב להגיד שזה היה הרגע הראשון שאהבו אותי. זאת אומרת, עד לאותו רגע אף אחד לא הבין מה אני עושה, ואנשים אומרים, מעניין. ופתאום בתערוכה הזאת, שהייתה צבעונית והייתה עסיסית והייתה זה, אנשים התחברו ופתאום מצאו בזה עניין, ואז היו כמה כאלה שבאו ואמרו, מה אתה מבלבל את המוח, אתה יודע איזה יופי העבודה הקודמת שלך, ואז הקודמת לקודמת וכו', אבל פה היה איזה משהו שפתאום אנשים יכלו להתחבר לדברים, אני לא יודע אם זה טוב או רע, אבל זה עובדה. כשסיימתי את התערוכה הזאת, כאילו השאלה שם, זאת אומרת, שאלתי את עצמי לאן הלאה. וזה דבר שאומן תמיד יש לו את הבעיה הזאת. עבדת על איזה פרויקט 5 שנים, 3 שנים, 10 שנים, הצגת את זה, ואחר כך כאילו טיפסת, גם אם נדמה לך שזה נורא הצליח ואוהבים אותך ונתנו לך מקומות וזה, בום. אחר כך אתה מתחיל מאפס. שאלה שלי, כשנפלתי לאפס הזה, הייתה, אוקיי, what's next? וקיבלתי החלטה מאוד פשוטה, כמה החלטות. אחד שכן, מעניין אותי המסובכות הזאת, מעניין אותי הערבוב בין ציור ופיסול, מעניין אותי הדיסאוריינטציה של הצופה, זאת אומרת, לייצר מצב שבשביל לעשות את זה ככה באופן תיאורי נוח, אני אגיד את זה מין דבר כזה, פיסול מודרניסטי, נניח של שנות ה-50, 60, הוא כזה שאתה בא ואתה בעצם נעמד דום מול ברט ניומן. זאת אומרת, הפסל בעצם אומר לך, זה המקום, זה העולם, זה הסדר. ואני רוצה לעשות מה, אני לא מאמין לזה. זאת אומרת, למרות שכמובן בברנט ניומן ובחברים כאלה יש איזו חוויה טרנסנדנטלית, וזה נראה נהדר, ואפשר לדבר על זה יופי. אני חושב שב-1970, ובטח בהמשך, מה שנקרא בפוסט-מודרן או במטה-מודרן, כמו שהיום מדברים על זה, זה לחלוטין לא החוויה שאני חש, או שאני חושב שאנחנו חיים בתוכה. אני חושב שאנחנו חיים במקום שאם אני צריך לתאר את סוג האקספיריינס שאני רוצה שיקרה לצופה, הייתי רוצה מין מצב שאתה עומד והרצפה כל הזמן זזה לך, כאילו אתה על סרט נע. זאת אומרת, אתה לא יציב. אין לך שום מקום שאתה יכול לעמוד בו ולהגיד, זה המקום. פה העבודה מתגלית. פה יש דבר כזה שהוא נקרא מקום. ולכן, דרך אגב, מי שקצת שמע כל מיני חכמולוגים של היסטוריה של אמנות ישראלית, כמו גדעון אופרת וכאלה, שתמיד טוענים, נחום הוא נציג אלה שמתנגדים למושג המקומיות באמנות ישראלית, אז זה נכון, אני מתנגד למקומיות כמו שהוא מבין אותה. אני לא חושב שעצי זית ועיזים וכבשים וסלעים הם בכלל היו רלוונטיים בשבילי ב-1970, ובטח לא היום. זאת אומרת, אולי כשאני יודע מה גוררים אותי, אני הולך להסתובב בטיולים עם הילדים, עם הנכדים, מקומות כאלה, ודווקא נהנה. אבל זה לא הסביבה, זה לא הסביבה של בן אדם שחי בעיר, בטח לא היום עם מרחבים אינטרנטיים וכו' וכו'. זאת אומרת, הסוג של איזשהו סוג של איזה חוסר שקט, ולא לאפשר לצופה שלי למצוא מקום שהוא יגיד, אני יודע, זה המקום, זה מה שצריך, זה מה שטוב. העבודה כל הזמן ממשיכה להיות כזאת ששואלת שאלות או שמסבכת את החיים. רק דוגמה נוספת אחת מהשיעורי ציור, היו חלק מהם על הקיר. זו עבודה שהיא איזה 3 מטר מהקיר בשיא שלה, זה משהו כמו 3 מטר. אוקיי, השיעורי ציור האלה הוצגו בתערוכה גדולה, מקיפה, לפני המון שנים, ב-1991. במוזיאון תל אביב, וכשגמרתי את השיעורי ציור האלה הצבעוניים, פשוט בא לי גועל ברמה הכי בסיסית, פיזית, מצבע. לא יכולתי לגוע בצבע. העבודה הזאת הייתה כבר צבועה, היא הייתה צריכה להיכנס לחלק הבסיס שלה. היה כבר צריך להיות בתערוכה במוזיאון ישראל,
הדבר הראשון, במוזיאון תל אביב, הדבר הראשון שעשיתי היה לקסח עם מסיר צבע את כל האקריליק והצבעים האחרים שהיו, ולחזור לאיזה מין צבעוניות לבנה, לבלי צבע כאילו של, של שנות ה-70 שלי, מצד אחד, וב' איזשהו שינוי טוטלי באטיטיוד של הצבע, של הצבע ביחס ל, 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 לסדרה הקודמת של שיעורי ציור, שהיא מאוד ציורית. יגידו לה איזה משפט על האופן שהסטודיו מתנהל, כי זה קצת רלוונטי לזה. הסטודיו מתנהל כמו בית מלאכה. זאת אומרת, יש סקציה אחת שהיא פשוט מגריה. ואני מתאר את זה כמו פס ייצור אידיוטי של תחילת המאה, זאת אומרת, pre-industrial כמעט. עושים 20 שולחנות, 20 קוביות, 20 כאלה, 15 כאלה, וכשמשעמם לי לעשות קובייה, אז אני אקדח בחור, או אעשה לה איזו דפורמציה, או אשנה אותה, או משהו כזה, וככה לאט לאט כאילו הצורות השתכללו. שזה גם כן, זה מין מודל של שינוי צורני, שהוא לא המודל, נאמר, של סולווית, או של ארכיטקטורה של ריצ'רד מאייר, ושל אנשים כאלה, שהמחשב או המתמטיקה אומרים, אפשר לעשות דפורמציה לצורה, כן? אם אני מסתכל על הרבה דברים שמציגים פה בחולון, כן? מכניסים למחשב, טק, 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 עושים במוזיאון. עושים איזו ארטיקולציה עם לוגריתם מסוים, והצורה מתפתחת. אז כאן זה לא כזה. זאת אומרת, חלק, אמרתי קודם, שההחלטה הייתה מסובכות, אבל רק עם אלמנטים שאני בונה. ואז לצורך העניין, יש כאילו איזה מין חלוקות פיקטיביות כאלה, תיאטרליות, אבל שהן חשובות לצורך העניין, שאני בשלב מסוים משחק את, את הנגר, את הבן אדם שפשוט מייצר דברים, מייצר 20 כאלה, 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 והם זהים. אחר כך יש חדר שהוא הצבע, שם אני הצייר. במסגרת האנקדוטות והסיפורים הקטנים, אני הייתי אומר איזה מין דבר כזה שהוא קצת רלוונטי ממש להתחלה שלי, מה שראיתם העבודה הראשונה עם הדיקט הזה שנשען על הקיר, עם החוטי ברזל. הסטודיו שלי אז היה עדיין בקיבוץ, בחלל מאוד גדול שהיה מופרד ברשת. חלק אחד אני עבדתי, ובצד השני עבד הצבא. זה שהיה צובע שולחנות, רעיתים, היה הולך לצבוע בתים של, של אנשים, דירות. ואני הייתי מסתכל המון פעמים על נניח פלטה של דלת מונחת על שני חמורים שהאיש הזה עושה לה את השפחתל וזה הקסים אותי. זה היה, קודם כל, הוקסמתי מהפונקציונליות של העבודה שלו, כאילו כשהוא צובע או כשהוא מורח משטח, אז יש איזשהו היגיון. ההיגיון הוא ההיגיון שצריכה להיות הוצאה ידועה מראש. אני יכול מצד שני של הרשת לשים את אותו משטח, לצבוע אותו ובעצם לשאול את עצמי, פאק, למה אני... מה, מתי זה יהיה טוב? מי אומר שזה יותר טוב מזה יותר טוב? זאת אומרת, מה הקריטריונים? זאת אומרת, אין פה איזו פונקציה מסוימת שיכולה כאילו להוביל את ההחלטות. ואני חושב שבמידה רבה מאוד אפשר לחשוב על המתח הזה בין צבא, או צבאי, צבא אני חושב, בין צבא ובין צייר. זאת אומרת, מתי מריחת צבע על משטח היא של צבא ומתי היא של אומנות? והדבר הזה הוא בבסיס של, של הנחת הצבע בדברים האלה. דברים צבועים כמו רעיתים. לא כמו שאתם צובעים היום בתנור ובכל מיני כאלה, אלא כמו רעיתים שהיו צובעים כשאני הייתי ילד בשנות ה-50, עם סופרלק, פוליאור, כל מיני כאלה, אבל צביעה נורא נורא פשוטה. והעבודה כאילו נוצרת באמצעות פני שטח כאלה של, של רעיתים, של דברים כאילו יומיומיים, כן? אני אומר, כאילו אם אתם מסתכלים על השימוש בשולחנות פה, לעומת השימוש בשולחנות שהראיתי בפתיחת השיחה הזאת, הרצאה, זה כמובן שונה מאוד, כי פה דברים פונקציונליים מוצאים מההקשר, מוצאים מפונקציה ונהפכים לדברים אבסטרקטיים ועושים איתם דברים, ובעבודה עכשיו, כאילו יש היפוך מוחלט של, של העניין הזה. זאת אומרת, זה בעצם הסיפור הזה של בין הצבא ובין הצייר, הוא יותר חריף. אני אראה פה עבודה אחת באיזה רצף של שקופיות שבעצם מייצגת איזשהו מהלך שהתפתח בשנות ה-2000 לכיוון של צפיפות גדלה והולכת ומורכבות גדלה והולכת, וזה לא רק הצבא והצייר, אלא זה למשל היחס בין פסל בתערוכה ופסל במחסן.
אוקיי? בין ארכיון של פסלים, בין הרימות של פסלים, בין דברים שעוד אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, שהם נראים גם כמו דברים בודדים בערימה, או בסידור מסוים. ובעצם הצופה בעבודה הזאת, אולי נתחיל לראות את זה, נראה את זה בהמשך, זו עבודה שנקראת שבע הליכות, היא נמשכה, וזה עוד דבר שהוא ככה לא פירטתי אותו, אבל אחד מהמהלכים של הליכה לסיבוך ולמורכבות ולגודל ולחללים מלאים שעבודה תופסת, הוביל גם לאיזה מין יצירה ממש של לברינטים כאלה, ובעצם לעשיית עבודות שממלאים חלל מלא. נניח אם זה החדר שאני הייתי צריך לעבוד בו, שהיה הסטודיו שלי, יש להניח שהעבודה הייתה מגיעה עם כזה רווח לקיר. ואת העבודה הזאת במקור נעשתה באולם כדורסל, שהיה סטודיו שלי במשך איזה כמה שנים, מחוץ לתל אביב כמובן, והגודל של החלל הכתיב אותה, היא נעצרה ברגע שהגיעה פשוט, שהיא גירשה אותי במידה מסוימת. זאת אומרת, היא כאילו לא השאירה מקום לצופה, וזה דבר שמאוד מאוד אהבתי. זאת אומרת, שיש איזה מין עיר כזאת, או לברינט כזה, או הרימות כאלה, או מחסן כזה של דברים, והצופה בכלל נכנס, אז הוא קודם כל מראש בתוך העבודה. זאת אומרת, זה נהיה מאוד מאוד פיזי. הקירות האלה שמופיעים בעבודה, הם קירות בגובה כזה, והם כל הזמן מסתירים לך דברים. אתה כל הזמן צריך בשביל לראות, אתה צריך פשוט להתרוצץ שם וזה. מה זה? בזאת אי אפשר להיכנס. זאת אומרת, התהליך מ-1900, נניח במשך איזה 10 שנים, מ-1994, כשהתחלתי את זה, אז 3, זאת שהראיתי קודמת, הלך לכיוון של לא לאפשר להיכנס, הוא הלך לכיוון של מסובכות, והכניס דבר שאני מצאתי בו עניין מאוד מאוד גדול, שמצד אחד העבודה מאוד פיזית, כן? אם אתה בא, אתה נכנס, אתה רואה איזה מין הרימה ענקית שממלאת את החדר הזה, אתה לא מבין כלום. זאת אומרת, הדבר הראשון שבן אדם נורמלי יעשה, הוא יגיד, מה זה הבלגן הזה וילך? או הרימה, או מחסן, כן? וזה בסדר מבחינתי שחצי מהאנשים יזוזו, אבל עובדה היא שחלק אחר מתחיל לשאול, רגע, מה זה הדבר הזה? ומתחילים להסתכל. כן? כשמתחילים להסתכל, זה גם אולי נהיה די מעניין, וזה סיבך אותי, או מבחינתי, כאילו, כשהתחלתי את העבודה, לא חשבתי שהיא תהיה כל כך גדולה, ולא חשבתי שהיא תיקח לי כל כך הרבה זמן גם, זה 8 שנים, צריך להיות מטורף בשביל להסתבך עם דבר כזה. אבל אני ממש נכנסתי לתוך העניין הזה וריתק אותי האפשרות ככה להוביל את המהלך האנטי-מינימליסטי תוך שימוש באלמנטים מינימליסטיים וקונספטואליים במסורת מסוימת ולייצר מצב שהוא ההיפוך הגמור של ההיראות הרגילה של הדברים האלה. זאת אומרת, בעצם כל אחד כזה, ויש לא מעט אנשים, אני יודע שהצגתי דברים כאלה בכל מיני מקומות, אמרו לי, איזה טמבל אתה? כל אחד מהם זה אחלה פסל. אבל בעיניי, בדיוק המקום הזה שיש לך דבר אחד, ושבא מיד משהו שאומר לא, זה לא מה שזה היה קודם. זאת אומרת, כל אחד עושה X על הקודם, וביחד הם כאילו מתחרים על יצירת משמעויות. זה הכל פרטים מאותה עבודה. עכשיו, חלק אני לא יודע אם יש לי פה, רגע, אני רק ערוץ שנייה אחת לאיזה מין מראה כללי, נניח זה, או זה, כן? זאת אומרת, הגודל שלה יצר המון, המון עניינים שאותי ריתקו. זאת אומרת, איך אתה עושה דבר שרק בשביל לראות אותו זה 10 דקות להסתובב, כן? בלי שזה יהיה משעמם. וקיבלתי גם החלטה, אני לא אסבך אתכם בזה, אבל כאילו, אני לא הייתי היחיד, הסתבר לי אחרי זה, בעולם, שבאותם שנים עשה מין עבודות כאלה עם סינכרוניזציה של המון התרחשויות בו זמניות, עבודות מאוד עשירות, מאוד גדולות, אני יכול לחשוב על ג'סיקה סטוקהולדר, על אמנים גרמנים שעשו דברים כאלה, אבל כאילו כל האנשים האלה השתמשו בטריקים צבעוניים כדי להשתלט על הקומפוזיציה, כדי להשתלט על החלל. נניח יהיה חלק אדום, ופתאום יצוץ שם איזה צהוב, ופתאום יצוץ משהו כחול. זאת אומרת, כאילו פתרונות של צבע
מאפשרים להשתלט על הקומפוזיציה או לעשות מזה דבר מעניין, ואני התעקשתי לא. ואז באמת הצבעוניות מופיעה, זאת אומרת, הפתרון היה לעשות איזה מין, מה שאני קראתי לו, שכונות. זאת אומרת, אזורים שהם עם אופי אחד, עם אופי אחר, פתאום נפתחים, פתאום נסגרים, והשבע הליכות מתייחס למצב של פשוט רק אם תלך המון פעמים, אולי תצליח לקלוט מה נעשה שם, או חלק ממה שנעשה שם, ובעצם בכל סיבוב הנרטיב יהיה אולי אחר, חוץ לזה אפשר ללכת ככה, ואפשר ללכת ככה, ואפשר לעשות קטע, קיצור, סיפור של זה. אני אראה כאילו את המהלך שאחרי העבודה הענקית הזאת, בעצם השאלה הייתה, וואלה, ומה עכשיו? אני לא אידיוט לעשות עוד אחת כזו גדולה, כי זה לקח 8 שנים, ואם אני אעשה, כן, בבקשה. הוא עבר, מדברת על זה, כן? על ה-7 Walks הזה. הוא נעשה בסטודיו במושב בית חנן. הוא עבר בדיוק של על המילימטר, פעם ראשונה למוזיאון בסקוטלנד. ואחרי זה הוא הוצג במוזיאון ישראל בתערוכה הגדולה שהייתה של כל האינסטליישנס האלה, ב-2007. וב-2011 זה הוצג בביאנלה בהרצליה, במרתף. כן. זה כל פעם אותו דבר בדיוק. זאת אומרת, מה שקורה בכל העבודות האלה, לא רק בזאת, בכל העבודות, בשלב מאוד מאוד מוקדם, אני גיליתי עוד בעבודת מ-84, הדובה הגדולה עם ליקוי, ששמתי אותה פעם אחת, ואחרי זה ניסיתי לשים אותה עוד פעם, כי אמרתי, אין בעיה, יש לי צילומים. אז לפי הצילומים אני אשים את זה. ואז לתדהמתי גיליתי שאי אפשר לעבוד עם מצלמה, כי המצלמה, גם אם אתה לא עם wide angle, היא תמיד מעוותת. והקרוב נראה מרחקים כאלה בזמן שזה צריך להיות ככה, ומרחוק הכל צפוף. ואחרי ההסתבכות עם עבודה אחת, אני פיתחתי שיטה מאוד מאוד פשוטה. אני אסביר אותה במקום כזה, איפה שזה יותר, רגע, סליחה. נניח עבודה, רגע, נניח כזה, סיטואציה כזאת. אני בחיים לא יהיה מסוגל להעמיד את זה אותו דבר, אלא אם יש לי מפה. שמה שאני עושה, וזה גם בעבודה הענקית הזאת, אבל גם במצבים הרבה יותר פשוטים, ברגע שאמרתי, וואלה, אחלה, זה פרט מתוך העבודה שראינו קודם, זה כאילו הקצה שלה, זה מין שלוחה שבורחת מהקומפלקס. וזה ברור לי לגמרי, זה אולי נקודה חשובה שאפשר באמצעות הדבר הזה לפתח אותה. בעצם האלמנטים שאני בונה איתם הם מאוד רציונליים, ומיליון פעם האשימו אותי או טענו נגדי שעבודות אנליטיות וסחלטניות וכו' וכו', אבל האמת היא שזה ממש הפוך. זאת אומרת, יש מהלכים קונספטואליים, אולי אינטלקטואליים או תיאורטיים בבנייה של המהלך, אבל בעצם מה שתיארתי קודם של החדר נגרות וחדר צבע, לא תיארתי את השלב השלישי. השלב השלישי זה אחרי שהדברים נצבעים, הם נזרקים ברימה כמו אבני לגו, או כמו קוביות של גן ילדים. ואז אני מתחיל לשחק, ממש כמו ילד במובן הזה, זאת אומרת, לוקח את זה, נעשה ככה וזה. במידה רבה מאוד, האתגר האמיתי של העבודות האלה וההתעקשות לעבוד כל הזמן עם אותם הקוביות היא מעניין מאוד מאוד פשוט. כאילו בבסיס של העבודה, איזה מין שאלה, האם אני יכול עם ה-20 building blocks האלה להפתיע את עצמי, לסדר אותם באיזשהו מין תרכובת DNA כזאת שייצאו חיים חדשים, שיקרה משהו אחר. זה הכל. הרי אני השתמשתי מיליון פעם גם בזה וגם בזה וכל האלמנטים פה, ואיכשהו פתאום, ולרוב זה קורה במקרה. זאת אומרת, אני שם, וואלה, מתחיל משהו מעניין, מביא משהו אחר, יאללה. זאת אומרת, כל הזיוני שכל, סליחה שאני משתמש בזה, שהאומנים הצעירים היום חושבים שזה נלמד קצת לקן וקצת זה וקצת זה, ותצא לנו אומנות טובה, I don't trust it. אני חושב שבבסיס זה ממש לא ככה עובד. זה לא שאני מזלזל באחרים, כל אחד כמובן עם הסיסטם שלו, אבל אצלי, זאת אומרת, מה שאני רוצה להדגיש זה שתוצאה של פחות או יותר תאונה, כן?
ואני הרבה פעמים מנסה, אני יכול לשבת ולנסות לעשות את הקומבינה הזאת עוד פעם, על פי רוב אני לא אצליח. כי משהו במריחת צבע על הלבן, ומשהו בטון המדויק של זה מאחורה לעומת זה, למרות שזה יהיו אותם המרכיבים, והיו לי לא מעט מקרים. מה? לא שומע. דברי ברוך, שישמעו כולנו. כן. השינוי, זה אף פעם לא נראה אותו דבר. העבודה מוצבת אותו דבר בדיוק. יש סיטואציות שהמבנה הארכיטקטוני הוא כל כך באופן דרמטי שונה, שאני עושה שינויים. למשל, כשהעבודה, אני התעקשתי להציב את העבודה בהרצליה בביאנלה, למרות שכמה שנים קודם היא הייתה במוזיאון ישראל, וזה כאב ראש לא קטן להעמיד עבודה כזה. זה שבועיים עבודה, זה הרבה כסף, זה הובלות, זה מכה. הסיבה שהתעקשתי הייתה שבמוזיאון ישראל, בגלל רגולציות של המוזיאון, שחייבים רווח מסוים מהקיר לזה, שאנשים כיסא גלגלים יוכלו לעבור וכו', הייתי חייב להציב אותה בצורה שלטעמי הייתה חלל פתוח מדי. והעבודה הזאת, כשהיא עמדה באופן מקורי בסטודיו או בתצוגות אחרות, היה בה משהו, היה משהו מורבידי, משהו אפל בכל הסיטואציה. חוץ מזה, יש להם סקיילייט, הכל היה מואר מדי ואלגנטי מדי, ואני לא אהבתי את זה. ואז שראיתי את המרתף וביקשו ממני עבודה, אמרתי, חבר'ה, הנה הזדמנות, מקום מתאים. ואז שמתי את זה, שאני בעבונותיי לא קפדן כל כך, ולא התחלתי להסתכל ברשימות מה מידת החדר המדויקת, ויצא שהחדר באיזה מטר רחב מדי. וזה דפק לי את התחושה הזאת של ה... כן. אז פשוט פתחתי שם, הזזתי, זאת אומרת, הציבו את זה כמו שצריך, ואז באתי, טק, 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 מתחתי את זה קצת, חוץ ממני אף אחד לא ידע שיש הבדלים, ושם זה עבד נכון למקום הזה. פה בדנדי, בסקוטלנד, החלל היה בערך ב-80% גדול ממה שהיה צריך להיות, והבאנו אלמנטים נוספים, והתוכנית הייתה שאני אבנה מערכת שלמה של אלמנטים כמו זה, שהמטרה שלהם בעצם היא לייצר מצב שכשהצופה בא ממרחק של 10 מטר, יהיו כמה מכשולים כאלה שהוא בלי להרגיש ילך סביבם, והוא ימצא את עצמו קרוב במרחק שאני רוצה מהעבודה, למרות שאין שם את המהלך הפיזי. אז עשיתי כל מיני תרגילים כאלה. בדרך כלל, הבסיס הוא קודם כל להציב את העבודה כמו שהיא, ואני לא נכנס לזה פה, אבל תראי, יש איזה קלישאה, מי שקצת מכיר אומנות ודיון על אומנות בעשורים האחרונים, כל הזמן מדברים על site specific, עבודה למקום, שזה עוד מושג שאני די לא סובל. באופן שהוא נעשה, בגלל שאני חושב שהוא נורא נהיה איזה מין אתיטיוד אקדמיסטי ביחס אליו. כולם עושים את אותם האתיטיודס. והרבה פעמים אני אשתדל להגיע למצב שהעבודה תיראה יעני, היא נעשתה למקום הזה. אבל אם אתה מסתכל נכון, אתה תבין מה פתאום נעשתה לכאן. היא נחתה לפה והיא עושה את עצמה שהיא מתאימה למקום הזה. אותו איזה מין קצת מקל בגלגל הזה של הקלישאות של עולם האמנות. טוב, אנחנו קצרים בזמן, אז נכון, כבר עברתי את הזמן, אני יכול עוד להמשיך או שמספיק? טוב, אז אני אעשה, זה עבודה שעשיתי באיטליה, אבל בגדול אני אגיד שהעבודות אחרי העבודה הצפופה הפכו את העניין. זאת אומרת, הן נהיו מאוד מאוד פתוחות, ומה שקודם לא אפשרתי לצופה להיכנס לתוכה, הוא רק רצה להיכנס, והוא נכנס עם המבט, אז פה... ובעבודות אחרות שבאו אחרי 2007, אחרי התערוכה של מוזיאון ישראל, זה נהיה מצב הפוך. פה זה איזו עבודה באיטליה, זה עבודה בפולין, בלודג' בביאנלה, ועבודות מתפרסות על יותר מחדר אחד. הארכיטקטורה מפריעה לראות את הכל יחד, והצופה בעצם רואה כאילו דברים בודדים, והוא זה שקושר אותם לדברים, אני לא אכנס לזה פה. רגע, אני הולך ברוורס? עכשיו אני הולך ברוורס. אוקיי, אז אני רוצה להראות רק את העבודה בבנק לסיום, כי אולי זה איכשהו יעניין.
יש לנו גם זמן לשאלות, או שנעצור פה ונשאל שאלות? אם יש. טוב, מי שיש לו שאלות ישאל. אני אראה את הבנק בקיצור, אני מקווה שאנשים ראו את הדבר הזה, אבל נראה לי אולי קצת מעניין בהקשר שלכם, כי זה שוב פעם, זה עבודה קצת כמו השולחנות בהתחלה, זה עבודה מוזמנת. וזה עבודה מוזמנת לחלל ציבורי של הטייקונים. זאת אומרת, וואלה, כל המסורת של האמן שעושה עבודה למדיצ'י או למלך או ללקוח, לשלטון, מה אני עושה עם הדבר הזה? הרבה מהקולגות שלי ששמעו שאני בכלל משתף פעולה עם כוחות החושך, הרימו גבה ואמרו, נחום נהיה דקורטור של הבנק, שזו סכנה מאוד גדולה בדברים כאלה, או משטאפ. עכשיו, לצורך העניין, אני אגיד דבר כזה, זאת אומרת, ואני אכניס פה עוד איזושהי אמירה בעניין מה שאמרתי קודם, שאני ככה לא אוהב את המושג הזה של עבודות בחלל ציבורי, בגלל זה הלכתי מתחת לשולחן בגרמניה. אני תמיד זוכר איזשהו שיחה של דניס אופנהיים, פסל אמריקאי לא רע של שנות ה-70-80, שאמר ככה באיזושהי הזדמנות, זה נורא מעניין שאמנים, כשהם עושים עבודה לחלל הציבורי, מוותרים על 50% מהאינטליגנציה שלהם. וזה לגמרי נכון. כשמסתובב בתל אביב ורואה את כל הפסלי חוצות, על פי רוב אני מעדיף לא להסתכל. זה לא נעים, לא נעים לי כלפי אותו אומן, ואני לא חושב שעבודה נותנת אותו במיטבו. ובית, אני חושב שתמיד עדיף איזה שיח יפה עם פרחים, מאשר איזשהו עציץ ששמים כמו פולנים באמצע רחוב. אז בקיצור, נכנסתי לזה עם הסתייגות מאוד מאוד ככה, עם reservations. מצד שני, אני גם לא לגמרי טמבל. אחד, הם הציעו לא מעט כסף, וזה שיקול בחיים. ושתיים, חשבתי שזה הקיר הכי טוב בתל אביב, ושלשים עבודת קבע על הקיר הזה, זה יותר טוב מ-15 תערוכות יחיד במוזיאון תל אביב, שכמו התערוכות שאני מדבר עכשיו עליהן, מה, אתם לא יודעים, א', זה היה לפני שנולדתם, אבל ב', זה פשוט נשכח ונעלם. חוץ מהאומן שזוכר את התערוכה של עצמו, אף אחד לא מכיר, ובישראל, שאין טיפת כבוד ותרבות ומסורת, המוזיאונים לא מציגים היסטוריה כמו שצריך, אז זה כאילו אתה עובד בשמיים. אז אמרתי, פאק, יש לי הזדמנות טובה לעשות משהו. חוץ מזה, בגלל הפה הגדול שלי, הייתי במלחמות כל השנים, פרופסור מוטי עומר, זכר צדיק לברכה, שניהל את מוזיאון תל אביב איזה 20 שנה, והוא החרים אותי. הוא במשך 20 שנה גנז את כל העבודות שלי, לא הציג אותי, לא שיתף אותי בשום דבר, אמרתי, אני אדפוק אותו. ועשה לו... ליד הבית. מה? ליד הבית. לא, זה ליד הבית שלי, זו הייתה אחת הבעיות. כל הזמן הייתי אלוהים אדירים, אם זה לא יצא טוב, אני אתבייש, יתלו אותי על עצף ובשדרה, מה אני אעשה? רגע, חכי, מה שיצא. עכשיו העניין הוא, אני אגיד פה עוד איזה דבר, צריכי לי אם זה ייקח יותר מכמה דקות, טוב? אומן בדרך כלל, או אני, או... זאת אומרת, אתה אומר לעצמך, בסדר, אבל אני לא יכול לעשות פה משהו שהוא לא ה-cutting edge של הפעולה שלי. אני הייתי אחרי תערוכה רדיקלית שהתייחסו אליה נורא ברצינות, עם ימי עיון ובלה בלה בלה, במוזיאון ישראל, ובאופן טבעי אני אומר לעצמי, טוב, עכשיו צריך לחשוב, אחרי איזה 15 שנה שלא עבדתי על קירות, אלא רק על הרצפה, איך אני חוזר לקיר, ואיך אני עושה משהו עם העבודות רצפה האלה על הקירות. ובום, בגדול, לא רציתי בכלל להתעסק עם זה. הבן שלי הוא מעצב. אמרתי לו, יאל, תעציל אותי. איך אני מגיש להם הצעה בלי להתאמץ? אני אקח איזושהי סקיצה שיש לי, נעשה איזו הדמיה במחשב על ההדמיה של הבניין, כי עוד לא היה בניין, ונגיד להם מה הקונספט של זה. ואז התברר שיש לי איזה מין צילום של משהו שעשיתי מהסוג הזה, מזווית מסוימת, וכל ההדמיות של הבניין הן מזווית אחרת, וניסינו על המחשב, וזה היה קטסטרופה. והבנתי, אין לי ברירה, אני חייב לעשות מקט. ונצלם את המקט באופן שאפשר להלביש את המודל, לעשות הדמיה על הבניין. וזה בעצם המודל. זאת אומרת, זה מי שמכיר את הבניין, זה הקיר. פרופורציה פה זה קצת מהצד, אבל זה יותר כזה. אז בקיצור, התחלתי לעשות את זה, אבל ממש אני זוכר, עשיתי את זה
אמרתי, מה אני עושה? ולא, הם לא רציניים, וכבר פנו לי איזה 8 אומנים לפני שפנו אליי, והבנק פסל את כל ההצעות של כל גדולי האומנות בפאבליק ספייס בישראל, ובכל מיני סיבות שום דבר לא הלך, ולא לקחתי את זה ברצינות. עד שפתאום אומרים לי, שמע, בשבוע הבא יש לך פגישה עם נשיא הבנק ועם הבעלים. זה בינו צדיק, חברת דלק שהיום צוללת בבורסה, ואחד אחר. בירור קצר העלה שהמנהל הוא מישהו שממש מבין באומנות, ובגלל זה הוא דוחף לעשות שם משהו של אומנות עכשווית, ישראלית, ושם תקציבים גדולים וכו'. בינו צדיק לא מבין כלום, והוא גם לא מתבייש בזה, והוא חמוד מאוד דרך אגב. בכל אופן, אמרתי, טוב, אין לי ברירה. עכשיו, למה אני מספר את הסיפור הזה? כי הייתה לי שם איזשהו סוג של הערה. פתאום הבנתי, רגע, זה באמת קיר שיש לו משמעות אחרת מכל תערוכת יחיד שאני עושה. זה לא איזשהו אקספרימנט שאני עושה בשבילי ובשביל החברים שלי, בשביל תיאורטיקנים של אומנות, אלא זה מבחן מסעוד המשדרות. זאת אומרת, כל עם ישראל צריך לעבור שם, וזה איכשהו צריך לצאת נניח המעגל המצומצם של חכמי האומנות בישראל, ממועצת גדולי התורה, מה שנקרא לזה. זה צריך להיות, יש לזה איזה מימד שאתה חייב להיות, לדבר עם כולם. זה איכשהו החזיר אותי, קודם כל לעניין הזה של האוס המייג'ור, לעבודה שראינו קודם עם הכיסאות של הבלגן הזה מאמצע שנות ה-80, כי אמרתי לעצמי, שנייה, אני לא חייב פה לעשות את הרגע הזה, זאת אומרת, 2008, במה שמעסיק אותי, אלא יש לי היסטוריה. אני יכול לקחת מכל הדבר הזה שנקרא נחום טבת, מכל מיני רעיונות שהיו לי, ולשחק איתם. זה היה רגע משחרר. זאת אומרת, במובן הזה, ואני מספר את זה לכם כמעצבים, או לאנשים שיעסקו בעיצוב, שהדבר הזה שחושבים שחייבים לעשות בדיוק את הדבר הכי cutting edge באותו השנייה, לפעמים כדאי להרפות ולפתוח מקומות לדברים אחרים. עכשיו, כשאני מדבר על הדובה הגדולה, זה הקונסטלציה של הכוכבים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, שהיא בתוך, שזה רעיון שישנו ב-84, היא בתוך הקומפלקס הזה של השחור, הקונסטרוקציה הזאת, שהיא ממש פסד שלי מ-82, שמסובב בתוכו את המנגנון הזה של הזה, אבל בבסיס, מה שהעסיק אותי באמת, שעליו חשבתי, ושהוא כן שייך לדברים הרציניים שלי, באותו רגע היה המקום הזה שהמגדל, עכשיו כבר משהו מעפיל עליו, אבל מה שעניין אותי היה העובדה של מגדל ורטיקלי מאוד מאוד חזק בתוך הנוף התל אביבי, בתוך השדרה. זה אחד. שתיים, לא שמתי לב לזה לפני זה, אבל מהר מאוד הבחנתי בזה, שזה הולך להיות הבנק הראשון, המבנה הראשון של בנק בארץ, שיושב בחלל ציבורי לחלוטין, ושפותח את הדלתות, זאת אומרת, מראה את עצמו. אם תשימו לב, כל המבנים האחרים, בום, קירות. יש מבנה אחד נוסף של בנק פועלים, שפונה ליהודה הלוי, ושם דני קרוון עשה קיר, וזה היה, זאת אומרת, זה גם היה בשבילי משהו שאוי ואבוי לי אם זה מה שאני אעשה. כי המודל שדני קרוון, שעשה עבודה יפה שדני קרוון שם, בבנק פועלים, זה, יש קיר מאוד גבוה, מי שמכיר את זה, 5 קופסאות פלקסיגלס, יעני מינימליסטי או דונלד ג'אד, עם חול מכל מיני מקומות בארץ, שעושה איזו גרדציה של צבע, מבהיר לכהה, מלבן לאדום, משהו כזה. מצד ימין יש קו ניאון שמסמל מים, ולמטה עומד עץ תפוזים. והמסר הוא מאוד מאוד ברור. בנק פועלים בנה את ארץ ישראל. אנחנו הבאנו את המים ואת זה. זאת אומרת, ואני כאילו אמרתי לעצמי כל הזמן, אוי ואבוי לי אם מישהו יוכל לפרש את העבודה שלי בתור, ובנק הבינלאומי עושה משהו. זאת אומרת, מבחינתי, כעמדה, נקרא לזה פוליטית, או כעמדה של אמן, בעצם בבסיס יש איזושהי התנגדות למנגנון הכוח של הבניין הזה, לוורטיקליות שלו, לעוצמה שלו, וכמובן למה שהוא מייצג. זאת אומרת, את הקומה ה-14 שיושבים אלה שמגלגלים את המדינה הזאת. כן? עכשיו, מה זה אומר? חלק מזה שהבנתי אותו, והוא קשור לדברים שדיברנו עליהם במשך השעה הארוכה הזאת,
קשור בדיוק לנקודה הזאת של ההשתהות בראייה, של ההתנגדות לראייה מהירה. זאת אומרת, של ההתנגדות להתנסות שהיא פונקציונלית, שיש לה תפקיד, שהיא ממלאה תפקיד בתוך המכונה הזאת הקפיטליסטית או החברה שבה אנחנו חיים. והשאלה, איך אתה דופק את הבנקאים האלה מבפנים? זאת אומרת, גם נותן להם משהו, שהוא כמובן, קודם כל, זה לא העניין העיקרי, אבל הוא אחד מהדברים, כן? איך אני עושה משהו שאני שומר על המעמד שלי, על העצמאות שלי, על המקום שאני בעצם מפקיע מהם את החלל שלהם, ואומר, החלל הזה הוא לא לובי טיפוסי של בנק, אלא הוא לובי טיפוסי של בנק, שבתוכו מתרחשת איזושהי התרחשות שהיא לחלוטין מנותקת מהמשמעות של הבניין הזה ושל המקום הזה ושל הפונקציות שלו. אז זה דבר אחד. דבר שני, רגע, למה? אין פה תמונות שלה. זה מבחינת התהליך, אולי זה קצת מעניין, זה בעצם היה המודל שעשיתי בשבוע הזה של ההגשות, לפני הפגישה עם הבוסים. זה היה מלווה בהדמיה מפאוורפוינט, משוכללת מאוד, שהבן שלי שעושה הגשות של מעצב לכל מיני חברות, ניהל אותי. זה היה בית ספר דרך אגב. איך עושים הגשה לכאלה? זאת אומרת, למנהל הבנק ולנשיא, שמה מעניין אותם אומנות? זאת אומרת, איך אתה מדבר איתם בשפה שלהם? והוא בלי בושה, אני מביא לו, הוא אומר, תביא לי את ה-CV שלך, תביא לי את העבודות שלך, ואחר כך נעשה הדמיה של הדבר הזה. אז אני מביא לו את ה-CV, שם הוא מסביר לי, תקשיב, הם לא ישימו כסף אם הם לא יראו שגופים ציבוריים וחברות ציבוריות התעניינו בך. אז את כל מה שלא שייך לדברים כאלה, תעיף. זו הייתה הצעה מאוד מאוד חכמה. זאת אומרת, הם רוצים לראות שהם לא פריירים. זאת אומרת, שמוזיאונים, שאוספים, זה כל מיני כאלה. שתיים, תביא עכשיו הרימת עבודות, אני מביא לו עבודות, הוא אומר, תקשיב, מזה מבעלות, תעיף את זה, רק דברים שידברו אליהם. והוא צדק, אוקיי? ואחר כך עשינו הדמיה בתלת ממד, הם עוד לא ראו את הבניין, אבל כבר יכלו לראות איך נוסעים ברחוב שדל, הולכים בשדרות רוטשילד, ועם אנימציה מסוימת רואים את הדבר הזה עם העמודים של הבניין ועם הגריד של הזכוכית, בלה בלה בלה. השלב השני, אחרי המודל, שהם השתכנעו והזמינו את העבודה, עשינו מודל בקנה מידה של 1:3 בסטודיו, שאם אתם משווים אותו למודל הראשון, הוא הרבה הרבה יותר מסובך ומפורט ומשוכלל. והשלב השלישי היה עבודה של בנייה, מה שרואים פה למטה, זה כבר בנייה ביחס לדבר הזה. ובעצם גיליתי שאין לי שום אפשרות לראות את כל העבודה במכה אחת. זאת אומרת, לא היה לי ספייס בגודל כזה. כי ברגע שהפסלים הגדולים יצאו מהסטודיו לתערוכה של מוזיאון ישראל, ברחתי מהסטודיו, כי אמרתי, אם יהיה לי עוד פעם סטודיו כזה גדול, אני אתחיל עוד פעם עבודה גדולה, אני אחפש סטודיו קטן. אז באמת בסטודיו קטן, שהוא לא כל כך קטן, אבל אין מקום לדבר הזה. וזה חייב לבנות את העבודות ולהחליט החלטות על צבע בדייקנות ממש של על המילימטר ועל העשירית הטון מדויק, לפי המקט הזה הקטן, כי ידעתי שאת זה אני רואה וזה טוב, ואין לי ברירה, אני לא אראה את זה עד שזה לא יעלה על הקיר. אוקיי, פה זה על הקיר, פרט אחד. בשלב של, בעצם אחרי המודל בסטודיו, שכרתי איזה מקום שאפשר חצי מהעבודה, בניתי חצי, שם הוספתי המון אלמנטים נוספים, ועוד חצי, הוספתי עוד המון אלמנטים, ואז הרכבנו את זה, ופעם ראשונה ראיתי מה שיצא. וזהו. תודה רבה.